לחרב המיליון יוצאי חיל האוויר, הדגלים וסמלי החיל עדיין מעוררים תחושת גאווה. את המדים הם פשטו, אבל עכשיו יש גם ארגון של בוגרי החיל. הצעירים שבחבורה בשנות ה-20 המוקדמות, צעדיהם הראשונים בשוק האזרחי. חלקם השתחררו, חלקם משתחררים ממש עוד מעט. אבל את משפחת חיל האוויר הם מסרבים לעזוב. הארגון שלנו שם לו מטרה להיות גוף משפיע בחברה הישראלית בכל הרבדים שלה, וכדי שנוכל לעשות את זה, הבנו שאנחנו צריכים להעצים את המעצימים. אז אחרי שהועצמו, המטרה היא לרתום אותם לעשייה חברתית וחיזוק החברה. אחד מיתרונותיו הגדולים ביותר של הארגון הוא היכולת ליצור נטוורקינג עם ההון האנושי האיכותי של חיל האוויר. אומנות החיבורים אם תרצו בין המשקיע ליזם ובין השכיר למעסיק. הרי לא לחינם הגיעו לכאן Applied Materials, Matrix, CMC, רפאל, ובסך הכל מעל 30 החברות, משרדים ממשלתיים והעמותות הנחשבות ביותר. אין ספק שהתרבות הארגונית של חיל האוויר ואיכות האנשים שיש בחיל האוויר, אתה מחבר את שניהם ביחד, זה דבר שלא במקרה חברות רציניות מעוניינות באנשים שגדלו בחיל האוויר. את מה שיודעים יושבת ראש הארגון ומפקד החיל לשעבר שמשמש כמנטור בארגון, יודעים היטב בשוק התעסוקה בחוץ. אם שירתת בחיל האוויר, אז כנראה שיש לך את זה. באנו לגייס את האנשים הטובים של חיל האוויר. יש להם ניסיון טוב בניהול, ניסיון טוב בשיטות עבודה, תהליכי עבודה, ואנחנו מחפשים טופ פרפורמרס. שמעת כאן משהו מעניין או שאתה רק בתחילת המסע? יש לי בכיס כבר כמה מיילים, רק צריך לעדכן את הקורות חיים ולהתחיל לשלוח. אני שמח מאוד שבאתי ותרמתי ובאתי בתור שליחות למדינה. והנה אני רואה שעכשיו גם חיל האוויר מחזיר לי גם. ולמי שטרם הזדמן לא להגיע לאחת ההרצאות המאלפות שעורך הארגון על בסיס חודשי תחת המותג עפים על הבר, קיבל טעימה מנועם גרשוני, אחד מגיבורי החיל בעל כורחו. במלחמת לבנון השנייה, המסוק שאותו הטיס התרסק, חייו ניצלו בנס. הרופאים ברמב"ם מספרים לי אחרי כמה ימים שהיה לי שבר פתוח ביד ימין ושבר פתוח ברגל ימין, ושברתי את האגן ואת הגב. הגיבור של ישראל במשחקים הפראלימפיים. ומאז סיפורו מעורר השראה בקרב יוצאי החיל ובקרב שומעיו. מדליית זהב ראשונה בישראל במשחקים הפראלימפיים. ולדובדבן שבקצפת, ארגון שעובד על הקמת מרחב חדשנות ויודע לחבר את בוגריו לאנשי המפתח בתעשייה, חייב לערוך גם תחרות סטארט-אפים בין בוגריו. אנחנו באינפיוז פתרנו את בעיית ה-indoor location, בעיית המיקום בתוך מבנים. עם Say2It אפשר פשוט להגיד בוויס או בטקסט מה אתם רוצים, ואנחנו בצורה אוטומטית הופכים את זה להזמנה. אתה כמטופל צריך לזהות תמיד את המסלול הפנוי ולקחת את המוט למסלול הפנוי כדי למנוע התנגשות. תומר ינאי ואוהד דורון, מייסדי ג'מון, חשבו, וכנראה שבצדק, שחסר למכשירי השיקום במוסדות רפואיים קורטוב של חדשנות וטכנולוגיה. את המתקנים המשעממים הם הפכו למשחקים אינטראקטיביים. הסטארט-אפ הזוכה הוא ג'מון. חשבו על מוצר טכנולוגי בעל ניחוח חברתי, וכנראה שגם צדקו.